פגיעות מיניות ואלימות מינית זה משהו שקיים בחברה הישראלית תמיד, בטח עכשיו סביב הטראומה הלאומית הזאת שאנחנו עוברים והאירועים המחרידים של ה7 באוקטובר, ועושה את כולנו חשופים יותר למשברים שגם היו לפני. בתור מי שמפונה בעצמי, קשיים שיש בבתי מלון למפונים, קצרה העירייה מלהכיל אותם. אני מאוד שמה לב לילדים שנשארים שם מוזנחים. אז אם אנחנו לא נעשה משהו עכשיו כדי לאסוף את הילדים האלה, אנחנו פשוט נחווה נזק מתמשך. זה הביטחון היומיומי שלהם. הם פשוט מאבדים את הביטחון שלהם. חלק מהביטחון זה גם ביטחון בנושא של מיניות, של מוגנות, והמרכז באמת יודע לעשות את זה. ובעצם החשיבות של לתת מענה בכל אחד מהמרכזים האלה, להמשיך לתת מענה לכל מה שצף, לכל נפגע ונפגעת, זה פשוט מה שקורה במצבים של לחץ, מלחמה, שינוי. שומטים את הקרקע בטוחה מתחת לרגליים. צריך פה המון עזרה. אנחנו מדברים על אנשים שמתגוררים במתחמים של מפונים, ומה שקורה שם זה באמת התפרקות של התא המשפחתי, התפרקות של קהילות. אני חוזרת מכמה סדנאות במרכזי מפונים, ויש המון אנשים שרוצים לעזור, אז כולם הופכים להיות דוד ודודה, אבל לא, הם אנשים זרים שצריך להגן ולשמור על הילדים הקטנים. ועכשיו כל הסימפטומים מתעוררים בעקבות מה שקרה במלחמה. אנחנו שומעות מהם צורך בליווי, בשיח, בתיקוף, בהכרה, בזה שהם מתמודדים עם הסימפטומים הקשים האלה של הפוסט-טראומה, שאני מזמינה כל מי שמרגיש צורך לאוזן קשבת, למישהו שישמע ויראה ויכיר בקושי, שיתקשרו אלינו ל-1202.